שלא הצגתי את עצמי, מדרשת קשת יונתן, גמלאי של מדרשת קשת יונתן. ואחד האתרים החביבים מבחינה ערכית שאני אוהב להביא אנשים לכאן, מטיילים לכאן, זה המקום הזה. המקום הזה נכנס מבחינתי להיסטוריה האישית שלי בעוצמה הזאת, כשנלחמנו על הגולן בתקופתו של אהרון ברק, שהייתה הרגשה שזה קלו כל הקיצים. אהוד ברק, מה אמרתי? גם אהרון ברק. אהוד ברק, נכון, סליחה, טעות שלי, מקווה שלא פרודיאנית. אהוד ברק, כן, אז התכנסנו פה הרבה מאוד אנשים, מה שהיה בעיה שלושה אנשים, אז היינו 20 אוטובוסים, שלושה אוטובוסים, היינו 20 אוטובוסים, סיפור שלם, ולא יודע מה תרמנו, אבל יש לי הרגשה טובה שעשינו משהו טוב. המקום הזה, אני הולך קצת היסטוריה טיפה יותר רחוקה, ידענו עליו, כי כתוב במפות, משה דל תייר. משה דל תר, ושאלנו את זאב אלנאי, שהיה די חונך שלנו לפני 40 שנה, איפה זה? אז הוא אמר, תאמינו לי, אני בעצמי לא יודע, אני רק יודע את זה. אלא מה, שהיה מזל, הבן שלו, מתן, היה פה המגד של האזור הזה, ואבא אמר, תמצא לי את המקום. שהמקום היה ממש מסוכן מבחינה ביטחונית, וירו פה בכל מי שזז שלא היה חייל, כי אתה לא יודע איך המחבל... איזה שנה? מה? איזה שנה? אני מדבר על שבעי... לפני מלחמת יום הכיפורים. בסדר? מה? אחרי מלחמת יום הכיפורים? לפני מלחמת יום הכיפורים, כמובן אחרי ששת הימים. ואז... החיילים שלו שסיירו פה בגזרה, וזה קשה מאוד לסייר פה בגזרה, לא רק מבחינת המעבר, אלא גם מבחינת התנועה בשקט במקום הזה, התנועה הקרבית. אז הם רואים לפניהם איש רוכב על חמור, ולחמור הזה יש סקיים, ורצו להורד בו, כי הם אומרים משום שהייתה הפקודה, כל מי שזז יורים בו, לא לוקחים סיכון. אבל זה נראה כזה מסכן, לא יכול להיות, לא יכול להיות שהוא מחבל. שאלו אותו מאיפה לאיפה, אז מאיפה הוא אמר, אני לא זוכר, אבל הוא אמר, אני משה דל תר, ומה אתה הולך לעשות שם? הוא הראה להם בתוך השק תרנגול, שהוא רצה לשחוט אותו פה. משה דל תר? הוא אמר את הקוד. לקחו אותו עם חמורו ועם סקם, הביא אותו למגד. המגד אמר, איפה זה? לקח אותו, הביא אותו לכאן, ואז חזר המקום הזה. איזה שנה זה? זה היה 69, 70, משהו כזה. מה זה, קורבן? לא יודע. אני רק מספר מה שמתן סיפר לנו. אתה מבין? אז לא ירדו לפרטים, אתה איזה קורבן, מה, הוא לא נראה כזה שבדת האסלאם יש רכיב קורבנות, ציפור. לא יודע, אבל היה לו תרנגול בשק, זה ברור, עם זה אי אפשר להתווכח. הוא רוצה לשחוט אותו פה, זה מה שהוא אמר, וזה ככה הציל את חייו. וכמו כולם, גם אנחנו עם ספקנים גדולים. מה זה פה, מה זה מה של אלתר, איך זה קשור לברית המטרים, כל האוריינטציה שלנו זה לכיוון ירושלים, אזור של מלכי צדק, הוציא לחם ויין, ואחר כך מלך סדום אומר, תן לי את הנפש ורכוש כך לך, אברהם מסרב, ואחר כך ויחד הדברים האלה, והיה דבר השם אל אברהם במחזה לאמור, ואז ברית המטרים, מה איפה אנחנו מדברים? זה שם, זה לא פה. אז כדי איכשהו לסדר סדר בעניינים, איך להעתיק את ברית בין המטרים מאזור ירושלים, להביא אותה לכאן, לאזור החרמון, זה יהיה בערך
מה שאנחנו מה שאני בעזרת השם משתדל לעשות בדקות הקרובות. אבל לפני שאשכח, אני רוצה להגיד תודה רבה גדולה לכוחותינו. לבוא לכאן זה לא דבר מובן מאליו, כפי שאתם כולכם יודעים, אתם מטיילים זה. המח"ט 769 אלרן לקח על הכתפיים שלו, ולמרות שאישרו לו רק שני אוטובוסים מלמעלה, הוסיף את האוטובוס השלישי, כפי שראיתם, וזה הרבה סמכות. תודה רבה לגדוד רותם. באמת, באמת תודה רבה. אנחנו אלופים בלהכיר תודה, ואנחנו מבינים מה זה להביא אזרחים למקום כזה, שאתה לא יודע מה יש לך מאחורי העץ. וגם תודה רבה לכם שבאתם, שגם את זה אני לא אשכח, לא כולם מגיעים. אז באמת תודה רבה. אז נתחיל מההתחלה. כדי להעתיק את עניינה של ברית בין הבתרים מירושלים לכאן, או מאזור ירושלים לכאן, אני צריך לעשות שינוי עצום בנושא של לוח הזמנים. כי אני לומד סמיכות פרשיות, אז זה באמת אחרי שאברהם אבינו מסתובב פה, אחרי מלחמת ארבעת המלכים בחמישה, כפי שכולכם מכירים בפרשת לך לך, מה אברהם מסתובב פה באזור? אז השלב הראשון, נתחיל פה במספרים. לגבי יציאת מצרים, או השהות שלנו במצרים, יש לנו שלושה מספרים. מקטן ועד גדול. קטן 210, יותר גדול ממנו זה 400, ועוד יותר גדול ממנו זה 430. המדהים מכל הדבר הזה, שרק המספר הגדול שנחשב הבלתי אפשרי ביותר, זה שמוזכר בתורה לא פעם אחת אלא פעמיים. משה בני ישראל אשר ישבו בארץ מצרים 30 שנה ו-400 שנה, והיו מקץ 30 שנה ו-400 שנה, יצאו כל צבאות השם מארץ מצרים. ולכולם ברור שבני ישראל במצרים לא ישבו 430 שנה. זה ברור לכולם. ולכן כדי ליישב את שלושת המספרים האלה, אז אומרים לנו חז"ל, ובעיקר בסדר עולם רבה, שזה מקור תנאי, שאנחנו 210 שנים המספר הקטן זה באמת מספר השנים שמרגע שיעקב אבינו דפק את הדרכון שלו בכניסה למצרים, ועד שיוסף הוציא את הבן שלו, עד שמשה הוציא את הבן שלו בארון החוצה בפסח, עברו 210 שנה. 210 שנה היו, מה? מה אמרת? את הבן שלו? את הבן של יעקב. יעקב נכנס ויוסף יצא, רק שלא יצא לרגליים, הוא יצא בתוך ארון. וזה 210 שנה. 400 שנה ממתי, אומרים חז"ל? מהולדת יצחק. בסדר גמור, הולדת יצחק, אז התחיל, מאיפה אנחנו לוקחים את המספר הזה 400 שנה? כן, מאיפה אנחנו לוקחים את המספר הזה 400 שנה? איפה הוא צץ לנו? ידוע תדע כי גר יזרחה בארץ אלוהיהם, ועבדום ועינום 400 שנה. יופי, אז זה 400 שנה. חז"ל מלמדים אותנו שברגע שהיה לאברהם זרע, התחיל השעון הזה של 400 שנה לדפוק. וככה שאחרי 400 שנה, אחרי להולדת יצחק, בדיוק אז, בפסח 2448 לבריאת העולם, בדיוק אז יצאו בני ישראל ממצרים. מזה אנחנו מבינים שיצחק נולד בשנת, כמה זה 2448 פחות 400 ביום שישי ערב פסח, ערב פורים? 2048 מצוין. ובין כמה אברהם אבינו היה בשנת 2048? 100. משתי סיבות, א' כתוב, ואברהם במאת שנה ביוולד לא עוד יצחק בנו, וב' אנחנו כולנו יודעים את הוורט הנהדר הזה שאברהם נולד ב-1948. מה זאת אומרת? יש מישהו שלא יודע את זה. 1948. אם ככה, אם 400 שנה ביוולד יצחק, אומרים חז"ל, 430 שנה, זה שמוזכר פעמיים בתורה שבני ישראל יצאו ממצרים, זה מברית בין הבתרים. מברית בין הבתרים כבר התחיל לדפוק אז השעון, עוד לפני הולדת יצחק, ואז זה יצא
וסגר את המעגל בשנת אותו 2448. אם ככה, בין כמה אברהם אבינו היה בבית ברי בין הבתרים? בין 70. כלומר, בשנת 2018, 30 שנה לפני 2048, הייתה ברית בין הבתרים. לא יודעים איפה, אבל אנחנו יודעים שזה היה אז. זה פשוט מאוד, חבר'ה, אתם לא עוזרים שם חוץ מלעשות קפה למדריך, זה בסדר, אבל לא לדבר. אבל יש לנו בעיה, יש לנו בעיה משום שבפרשת לך לך, אז אנחנו שומעים, נכון, בדיוק מה שאתה אומר, רק שנקרא את זה מבפנים. אני רוצה לראות לכם שאני יודע לקרוא בכתב קטן. ויאמר אדוני אל אברהם, לך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך, ואעשך לגוי גדול, ואברכך ואגדלה שמך, ויהיה ברכה, ואברכך מברכיך ומקללך אור, ונברכו בך כל משפחות האדמה. וילך אברהם כאשר דיבר אליו אדוני, וילך איתו לוט, ואברהם בן 5 שנים ו-70 שנה בצאתו מחרן. מוזר, לא? פרשת לך לך מתחילה 5 שנים לפי החשבון שעשינו אחרי ברית בין הבתרים. איפה זה קרה? זה קרה בחרן? זה בטח שלא קרה בחרן. קרה בארץ. לכן נתתי את הארץ הזאת. ממילא אנחנו מבינים, וככה מבינים גם סדר עולם רבה, שאברהם אבינו עלה לארץ פעמיים. פעם אחת שהוא היה בן 70, קיבל את הברית, ראה, התרשם מהסחורה, אמר וואלה, טוב, עשה פניית פרסה חוקית, וחזר לחרן, לקח לו 5 שנים לארגן את כל המשפחה, ואופה לארץ ישראל. ואז הסיפור עם 4 המלכים, כפי שאנחנו מכירים, ועם מלכי צדק ומלך סדום. אז קודם כל, אם ככה אנחנו לא מחויבים, מבחינת הסמיכות, מבחינת המתמטיקה, לא מחויבים לפרשה הזאת של מלחמת 4 המלכים ב5, ולא מחויבים לסדום, ולא מחויבים לירושלים, לבירור איפה, לבירור איפה הייתה ברית בין הבתרים. אנחנו חופשים לחפש. אז בואו נתחיל לחפש. פסוק בספר דברים. תאמינו לי שאני חושב שאני יודע אותו בעל פה, אבל כדי שלא נתבלבל. פרשת דברים, ספר דברים. ואני אקח בעת ההיא את הארץ מיד שני מלכי האמורי אשר בעבר הירדן, מנחל ארנון עד הר חרמון. והמלבים אומר, אם כתוב עד הר חרמון, זה כולל החרמון, ועד בכלל. צידונים יקראו לחרמון סיריון, והאמורי יקראו לו סניר. נהדר, נכון? מה יש לכם לשאול שאלה טריוויאלית על הפסוק המדהים הזה? צידונים יקראו לחרמון סיריון והאמורי יקראו לו סניר? מה? מה זה מעניין? מה זה אכפת לי? מה אכפת לי איך קוראים בצידונית, באמורית, ולמה לא כתוב בניו יורקית, ואני יודע מה? ולמה החרמון מכל הערים במקרא זכה לתרגום חופשי בתוך גוף הסרט? מה זה קרה? אז לא רק אנחנו שאלנו את זה, כנראה גם חז"ל שאלו את זה. ואמונים שמלמד שכל כך וכך שרצה לחלק מארץ ישראל לקטל ובנה על החרמון את כך שלו ואמר זה שלי. כלומר כל העמים פה באזור, הצידונים והאמורי, ידעו שמי שרוצה להחזיק את ארץ ישראל יבוא לכאן לחרמון הזה, לא בגלל שיש פה כבישים יפים. איזה פרק זה? מה? אני יודע, זה פרק ג' פסוק זום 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 ח' ו-ט'. לא בגלל שיש פה אוצרות טבע, אין כאן. לא בגלל שיש פה שדות פוריים, לא מצאנו, מעט מאוד אם כן. לא לאזור בכלל. מה אתם רוצים? מה אתם רוצים מהמקום הזה?
מה הם רוצים במקום הזה? יש מקום תצפית, אומרים לי, יש אפשרות קשר מכאן ועד, אני לא יודע מה, הצידון ועד שכם. אבל אנחנו מדברים לפני, בתקופה שהקשר לא עבד כי לא היו סוללות. אז למה היה חשוב לכולם, אם אתה רוצה לקבוע עובדה מוגמרת, זכותך על הארץ הזאת, שאפילו הבג"ץ יכיר בזה, אז איפה תשים את הדגל שלך, איפה תשים את המבנה שלך, איפה? פה בחרמון. למה? למה? כי זה הטאבו, זה השטר ההחזקה בעלות שעל ארץ ישראל. אולי אפשר לחשוב סיבה אחרת, אבל תכף נראה שזה לא כל כך מסתדר. פסוק אחר קשור גם כן להיום. יש כאלה שאומרים היום שיר השירים לפני שהם צוללים לתוך מעמקי מגילת אסתר שטויים וחבולים. הייתי שמח לדעת איפה זה, אבל ראשית פרק ה' באיזשהו מקום. איתי מלבנון קלה. נכון שאתם מכירים את הפסוקים האלה בעל פה? איתי מלבנון קלה. איתי מלבנון תבואי. הלאה. תשורי מראש אמנה. מראש סניר וחרמון. ממעונות עריות מערי נמרים. לא פגשנו כל כך עריות פה על ארבע, אבל על שניים יש פה כאן לא רעים. עוד פעם, תשורי מראש אמנה, מראש סניר וחרמון. קודם כל, ברור שאנחנו מדברים פה, באזור הזה, בחרמון, שלוש פעמים. חרמון, סניר, אז זה ברור שזה פה. שם חדש שנוסף שלא הכרנו אותו קודם. אמנה. בוא יודע זה מין אמנה בעברית? ברית, נכון. מה פתאום ההר הזה קיבל את השם ברית? מאיפה צצת? הווה אומר, ברית בין הבתרים. כי מה זה עוד יכול להיות? ובאמת, על הנושא של ברית, מה עוד יכול להיות? איזה עוד ברית? יש לנו שתי בריתות, ברית על התורה וברית על הארץ. איפה הייתה הברית על התורה? בסיני. ובאמת חז"ל לא מתביישים ללמד אותנו גיאוגרפיה שלא הכרנו מאז היותנו לעם ועד היום הזה, ולא מתביישים להגיד בירושלמי, במדרש שוחר טוב לאחר מכן, שחרמון זה סיני. לא פחות או יותר, חרמון זה סיני. אז כיוון שאנחנו לא חושדים בהם שהם לא ידעו גיאוגרפיה, הם כותבים חרמון זה סיני. וכיוון שהם לא מלמדים אותם גיאוגרפיה, זה לא החלק המגמה שלהם בבית המדרש, אז כנראה שהם מתכוונים מבחינה רוחנית, שיש שני דברים, יש דבר משותף בין חרמון ובין סיני. והזוהר אומר, למה למקום הזה קוראים חרמון? משום ששם נחרמו אומות העולם לישראל, שזה מאוד מזכיר למה קוראים סיני להר, זה הנחמד הזה שלא לא מדבר סיני, משום שם ירדה שנאה של אומות העולם לישראל. למה ירדה שנאה של אומות העולם לישראל בסיני? למה? זה שקיבלנו את התורה. קיבלנו את התורה, והם לא. ולמה נחרמו אומות העולם? למה החרימו אותנו פה במקום הזה? רובעם הביא את העגל לפה. מה? זה הקשר שרובעם מביא... לא, הגיע את זה למרגלות החרמון, אולי. יכול להיות. עם ההר קדוש, גם המרגליים שלו קדושות. יכול להיות. בכל אופן, אנחנו רואים שיש צד שווה בין ההר סיני ובין החרמון. לא צד גיאוגרפי, לא צד גיאולוגי, אלא צד רוחני. יש הייחוד שלנו, של עם ישראל, על הגלובוס, גם בארץ וגם בתורה. התורה סיני, הארץ זה פה חרמון. אם אנחנו מדברים על החרמון, אני מוכרח להגיד משהו בסוגריים לטובת האזור הזה, שזה לא כל כך מתאים להר סיני, אבל כן מתאים למקום הזה. בעצם את החרמון
הוא ההר היחידי בארץ ישראל. אין עוד הרים בארץ ישראל. מה זאת אומרת אין עוד הרים בארץ ישראל? מה, שמחקת את הקרמל, את התבור, דחשת, הגלבוע, שומרון, הרי יהודה, מה אתה? תלוי במה, איך מסתכלים. אם אני לוקח את ההגדרה הבוטנית של הר, זאת אומרת, שעל הר אני קורא רק לעצם גיאוגרפי כזה, שיש הבדל בצמחייה, בסוג הצמחייה, בין המרגלות וה... שיא של ההר, אז זה יש לנו רק בחרמון. פה אנחנו למשל נמצאים בצמחייה ים תיכונית רגילה, אנחנו פה עונים מוכרים, מה נעשה? ולגבוה אנחנו כבר מגיעים לספר ההר, צמחייה אחרת, יותר מדוללת, לא כמו שאנחנו רואים פה, ולמעלה זה צמחייה לגמרי אחרת שלא הכרנו לפני 67, כלום. ודומה בסיני. ויש דומה בסיני, אבל אני הר סיני לא, לא במדבר סיני. הוא לא כזה גבוה. כן, נכון, מה שיצחק אומר, נכון. אבל אני חוזר רגע לזהו, לחרמון. חשוב לי גם להסביר לכם מתי החרמון נכנס להיסטוריה שלנו שלפני 50 שנה. זה קרה במלחמת ששת הימים. כמה זמן נלחם מלחמת ששת הימים? מה? שבעה ימים, תלוי איפה. איפה הכי הרבה? כאן. המלחמה התחילה, כזכור, התחילה ביום שני, נכון? זוכרים? ונגמרה בשבת בשעה שש בערב, מוצאי שבת, סעודה שלישית. ביום שני התכנס המטכ"ל הישראלי בקונטרה כדי לראות את הארץ החדשה שאף אחד לא, אף לא אחד מהם הכיר. ואז אמר מוטי הוד, שהיה אז מפקד חיל האוויר, מה עשינו? מה עשינו ביומיים האחרונים ביום שישי, בימי שישי שבת? התחלנו כשאנחנו למטה בסורים למעלה, ואנחנו עכשיו הגענו שאנחנו פה למטה בסורים שם למעלה. הוא מצביע על החרמון. אז אמרו לו, מה אתה דואג? תעשה טובה, מה אתה דואג? זה אומר, אני דואג, למה שאני לא אדאג? אסורים למעלה, אני לא יודע, אתה. אמרו לנו, פה אנחנו רק באופן זמני. לא, מה אתה? אנחנו תכף איזה. למזלנו שלנו ושל עם ישראל כולו, מוטי הוד נולד איפה? דגניה. וואלה. ארבע נקודות. דגניה, כלומר שהוא היה צבר. ובתור צבר, הוא ידע שאין דבר יותר נצרי מדבר זמני. ישר הוא הלך למשה דיין ואמר לו, נכון שלך להעביר מגיע איזה פרס על מה שהוא עשה בששת הימים? הוא אמר, כן, נכון, מה אתה רוצה? את החרמון. מה אתה רוצה מהחרמון? אני רוצה לראות בעין שלי. הוא לא אמר בעיניים, בעין שלי. אני רוצה לראות בעין שלי את השדה תעופה של, של דמשק. אז אמר משה דיין, בענון שלנטיות הרגילה שלו, שני פסוקים שאומרים לעלות, לכבוש הר, לאיזה חלק של הר מתכוונים? גבוה, לפסגה. לא הגיעו לפסגה, זאת אומרת הגיעו, לא צריכו שם לנחות, חילופי גרסאות, למה לא, נעזוב. העובדה היא שבסופו הדבר רצו לנחות אני יכול להגיד לכם, רצו לנחות מה שאנחנו היום קוראים בחרמון הסורי, פיקוד צפון, אין לי מושג למה, לא אישר להם, וכך הם נחתו במוצב הישראלי, ואחר כך עשו את הקו לעבר המצפש, מה שאחר כך מצפש, ובזה, מה שיצא מכל הסיפור הזה, שבמקום לקבל 50% מהחרמון, יש לנו רק 5-7%, תלוי איך סופרים, תלוי מה מודדים, מכניסים את זה. ותמיד שאלתי את עצמי, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? מה קרה לו פתאום? בהתחלה היה לארג' איתנו, נתן לנו את שכם, נתן לנו בית לחם, נתן לנו את חברון, נתן את ירושלים. ודווקא בחרמון היה צריך את קמצן ולתת לנו ביס קטן. אלא שהבנתי שאומנם בשטח קיבלנו ביס קטן, אבל מבחינה רוחנית קיבלנו את הפסגה.
מה שהיום אנחנו קוראים הר בתרים. וכדי לאשש את הזיהוי המקראי, אני רוצה להעביר אתכם לספר תהילים, גם פרק מאוד מאוד ידוע, שמאוד מאוד קשור לפורים. כי אחד מהדברים החשובים של פורים זה לא ההתחפשויות, שמאוד חשובות, בעיקר לסוחרים, לא להשתכרות, שמאוד חשובה עם ליקבים, והשמחה, זה כבר יותר מתקרב. מה שחשוב, הפסוק המרכזי של מגילת אסתר, לפני ליהודים הייתה אורה ושמחה, לך כנוס את כל היהודים. פעם אחת תשבור להמן את הלשון הרע שלו, כי שהמן אמר ישנו עם אחד מפוזר ומפרד בין כל העמים, הוא לא שיקר, הוא אמר אמת, אנחנו באמת היינו מפוזרים, מפורדים, וימין, שמאל, למעלה, למטה, ולכל 360 מעלות. היינו מפוזרים לגמרי. והבינה אסתר, שהיא המאסטר מיינדד של המגילה, שהפתרון הוא שאני אכנוס כל היהודים. מבחינת דוד המלך, הסיפור הוא כזה, הוא אחר. קוף למד ג' כולם מכירים, כל הניחי תנועת הנוער בוודאי. שיר המעלות לדוד, הנה מה טוב ומה נעים. אתם באמת לא מכירים? שבת אחים גם יחד, אבל זה היה כל ענות חלושה. כשמן הטוב על הראש. הנה מה טוב ומה נעים, נכון, ששאר רוצה לי במילניום הקודם, בסדר, אוקיי. אוקיי, עוד פעם, שיר המעלות לדוד, הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. כשמן הטוב על הראש, יורד על הזקן, זקן אהרון שיורד על פי מידותיו, זה עולה רעיון לתחפושת, בסדר? כטל חרמון שיורד על הרי ציון, כי שם ציווה אדוני את הברכה, חיים עד העולם. מה יש לכם לשאול על הפסוק הנחמד הזה? כטל חרמון שיורד על הרי ציון? מה? שם לא הבנתי? איך הוא מגיע לירושלים? בדיוק. טל חרמון בחיים לא יורד על הרי ציון, אני מבטיח לכם את זה. לא היום, לא אתמול, ולא לפני 3,000 שנה. פשוט הוא לא עושה את זה. זה לא זה. לכן אם הפירוש הפשטי, הרגיל, היחיד, המוכר, הפשט, זה לא, אז אנחנו צריכים לחפש משהו שמתחת לזה. ואנחנו צריכים למצוא מה זה טל. מה המשמעות, לא הטל מבחינה משקעית, מבחינה אקלימית, אלא מבחינה רוחנית. מה זה טל? מישהו שיכול להגיד דבר כזה שלא נרדם עד עתה? מה זה טל? מה זה טל מבחינה רוחנית? מה המשמעות של טל? מה זה טל חרמון? יהיה כטל ישראל. יהיה טל ישראל, מה זאת אומרת? מגן לישראל, טל זה מגן. טוב, פירוש אחד. ולמה לפי דעתכם עתיד הקדוש ברוך הוא לאחיות מתים בטל? למה לפי דעתכם טל, לא משנה מה שנעשה בניגוד לגשם, כמה שנראים, טל, ברית כרותה על ישראל שלא יחדל מהם הטל? נכון, אז אבל למה הוא לא סוגר את זה? כמו שהוא סוגר וחרף השם בכם ועצר את השמיים ולא יהיה מטר. הנה טל, הוא לא סוגר. אלא טל זה הכלי כמו השמן, כמו השמן שנותנים בברכה, הסוך שמן, מושכים בו מלאכים. טל זה גם כן, זה אחד מהמשקאות של הברכה. טל מסמל את הנצח. הנצח שלנו זה בטל. וכיוון שאנחנו עם נצחי, תמיד ירד לנו טל. לכן טל, טל, משהו ילדותיך, שכחתי את המילה הזה, כי אתה תמיד תהיה צעיר, תמיד תהיה רענן. כי אתה תמיד תהיה כטל לישראל, כטל כשושנה, רגע. יהיה לקיים כטל, משהו מקושי שנה, וואו, שכחתי. יהיה חטא לישראל, לפרח קושי שנה. אוקיי. תמיד עם ישראל יהיה בדרגה של פריחה, של צמיחה וכו'.
עכשיו אם אנחנו אומרים שהטל מסמל את הנצח, אנחנו מבינים לפחות למה זה ציון, כי הרי הציון, כי הנצח זו ירושלים, מי יכול לתחרות על ירושלים? אבל מאיפה ירושלים שואבת לה את הנצח, את הממד הנצח? כי בארץ ישראל. אבל מאיפה ארץ ישראל שואבת את הנצח במובן הזה שעם ישראל, היא תמיד תהיה שייכת לעם ישראל, לנצח? מאיפה היא שואבת את זה? הווה אומר, מהחרמון, מהברית של החרמון. לכן כתל חרמון שיורד על ארץ ציון, כי שם ציווה השם את הברכה, חיים עד העולם. לנצח. ממילא אני מבין שאין מקום מתאים יותר לכרות ברית על הארץ מאשר בחרמון. אבל למה פה? למה דווקא במקום הזה? אז זה אנחנו צריכים קצת לדבר ארכיאולוגית. המבנה הזה שאתם רואים זה מבנה מוסלמי. אין מה לדבר. יכול להגיד לכם אפילו שני שלבים. למה המוסלמים בנו את המבנה שם ולא בנו אותו פה? מה? היה פה משהו לפניו. היה פה משהו לפניו. מה שהיה פה לפניו, היה פה מסד. היה פה מסד, אפשר לראות את זה מהצד השני יותר טוב. והמסד הזה הוא מתוארך לתקופה הביזנטית. וכדי להגדיל תורה ולהדיר מי שהסתובב, שזמן, לא היום, מי שהסתובב במקום הזה יראה פה קברים מהתקופה הביזנטית. הם קברים שבוודאי לא מוסלמים. למה לא קברים מוסלמים? כי לא היו אז, וגם לא קברים נוצריים, כי אין פה אף צלב אחד לרפואה, ברוך השם. אז למה הם בנו על המקום הזה? כנראה שזה היה פה מקום קדוש ליהודים, והמוסלמים השתמשו במסד הזה ובנו את המקם הזה שאתם רואים פה לפניכם. נוסף לכך, אני יכול להגיד לכם ש אילו היה אפשר בידינו והיינו עושים את המסלול לא מכיוון דרום אלא מכיוון צפון, היינו הולכים פה על דרך בנויה היטב, שוב פעם מהתקופה הביזנטית, שמובילה בדיוק לכאן, ממש לכאן. למה עשו פה דרך שמובילה לכאן? כנראה שזה היה מקום שיהודים עלו, לא יודע, לא רוצה להגיד לרגל כי אז זה מחייב אותי 3 פעמים בשנה ואני לא יודע, אבל זה היה מקום קדוש בשבילהם. מה יש פה מקום קדוש? שאלה טובה. למי אנחנו פונים במצב כזה? למקובלים מצפת. לפני 500 שנה היה מנהג של מקובלי צפת, זה היה עוד טרם תקופת הארי, שלא להתבלבל, טרם תקופת הארי, שהם היו מתגרשים כל שנה. אל תלכו הבעלים הזריזים, אל תלכו להבין מהם שהתגרשו מנשותיהם, אלא הם יצאו למגרשי העיר, כלומר לצאת החוצה, והם היו עושים מסע שהוביל מצפת לכאן, לא באוטובוסים, לא מכוניות פרטיות, ברגל, על גבי בעלי חיים. לקח להם הרבה זמן, שבוע, ולמזלנו הגדול לא צילמו ולא ציירו, אבל כן תיארו, כתבו את התוואי הדרך. ומגיעים פה למשהד אל תר. מה אתם באים פה למשהד אל תר? אלא ש הייתה קבלה בידם, או איכשהו קיבלו את זה, שהמקום הזה, זה המקום שברית המבטרים. ומה היו עושים פה? עד שהגיעו מעיני המצפת, חוץ מקפה, מנגל וכל הדברים האלה, מה היו עושים פה? קוראים בתורה. היו קוראים בתורה. מה היו קוראים בתורה? פרשת ברית המבטרים. אז כי היו עושים את זה ערב פרשת לך לך. כי מבחינת אבא, תראה מה כתוב בתורה, מזרחה נתתי את הארץ הזאת, ומה מצבנו עכשיו? אנחנו לא יכולים להגיד שיש לנו את הארץ הזאת, אצל כולם, חוץ משלנו. ולכן התחלנו אז לפני 20 וכמה שנים לעשות את המנהג הזה. אני יכול רק להגיד לכם שברואה של הרב צפניה דרורי, הרב של קריית שמונה, אז אמרנו, אל תביאו חומש, תביאו ספר תורה ממש. מה שנכון, שמעתם שאסרו לקחת את ספר תורה, קריאה אחת, בסדר, אבל אתם לכאן תביאו ספר תורה. וזה מה שעשינו. כל, עם הרבה הרבה קהל גדול, כמו שאמרתי לכם, לא 3 אוטובוסים, ל-20. ובאנו פה ברקן ושמחנו, כדי להתחבר לאותם פסוקים
אני רוצה לקרוא לכם עכשיו. אני רק רוצה, אני נורא ביקשתי לא לעלות על המבנה הזה, שתי סיבות, א' קשה, ב' אנחנו גם מכבדים מקום קדוש לדתות אחרות, אז בבקשה לרדת. מי שמתעניין בשפה העברית יכול לראות שיש תופעה מאוד מאוד מעניינת בשפה העברית. אני אומר את זה בקיצור, הדבר שמעניין, שבשפה העברית יש דבר כזה, שאם רוצים לתאר משהו שהוא אינסופי גדול, או הפוך, אם אנחנו פוגשים דבר, את התופעה כזו שאני עדיין לא אמרתי אותה, אנחנו מבינים שאנחנו מדברים על דבר, משהו חשוב יוצא מן הכלל, אז אנחנו נתקל במילה שהמשמעות, יש לה שתי משמעויות, המשמעות והיפוך, במשמעות אחת וההיפוך שלה. למשל, דוגמה, מילה חסד, חסד, עולם חסד ייבנה, אבל אנחנו יודעים שהדבר שיכול לפרק כל תא משפחתית זה גילוי עריות שבתוך המשפחה. מי שאשר ייקח את אחותו, בת אביו ובת אמו, חסד הוא, ונחיתו לעיני בני עמם. גילוי עריות זה חסד. אז אני לא יודע מה זה המילה חסד, אני רק יודע שזה דבר עצום. עוד מילה כזאת שיש לה, זהו חטא למשל. חטא, אתם יודעים, זה דבר נורא ביום, זה ללכלך. אבל לחטא זה גם לנקות. אז אנחנו גם מבינים, זה משהו עצום. חרם, להחרים מישהו, זה דבר, זה לנדות, להוציא אותו מהחברה, להוריד אותו למטה בדרגה. אבל חרם זה גם, חרם להשם, זה קורבן. אז אני מבין, אז אני כבר מבין, אני כבר מבין שחרם, שמזה המילה חרמון, זה בא לתאר עצם שהוא, החשיבות שלו הרוחנית היא גדולה מאוד. ושזה לא, לא שתחשבו שאני פה מנסה להכביר מילים ולמצוא לכם את זה, אלא הלכתי בעקבות קודמיי, מהקודמיי, מדרשים, כן? לפני 1800 שנה. אתם רואים, כשאתם מסתכלים במדרשים שונים, אתם רואים שמנסים להכניס פיל בקופה של מחט כדי להראות שגם בחרמון יש את הדבר הזה של משמעות והיפוכה. ובעצם העובדה שהם כל כך מתאמצים להכניס את הדבר הזה, אתם מבינים שהם רוצים לכוון אותנו לתופעה הזאת בעברית. למה אני מתכוון? למה שמותן דודפים של חרמון? סניר. בוא ניקח את המילה סניר. סניר אומר רש"י על פי המדרש, על פי תרגום יונתן, סניר זה בא מילה? שלג. שלג. נהדר שלג. למה נהדר שלג? אבל במדרש אחר כתוב סניר, כי הוא שונא את הניר. הוא לא אוהב חקלאות, המקום הזה, כי השלג הורס פה את כל הפירות. בסדר, אז תחליט לכאן וכאן, לא חשוב עכשיו מה להחליט. אבל תראה שהם כל כך מתעסקים, בואו נראה את הדבר והיפוכו. סריון, אותו דבר. סריון שהוא מגן, שריון, הנה מגן. לא, גם שהוא מסיר, סריון, כי הוא מסיר, כמו שאמרתי קודם, מסיר את הפירות. בסדר? אז זה... אנחנו מבינים שזה פה מין אילוץ כזה, אבל עצם העובדה שהם נאלצים, רוצים כך לראות את האילוץ, זה הדבר הזה שאני אומר. ואני רוצה לסיים את הקטע הזה של המקום הזה. ואני רוצה לקרוא לכם את הפרשה הרלוונטית. אמרנו שזה אחר מופיע, נכון? אוקיי. ויאמר אליו, אני אדוני אשר הוצאתיך מעיר כשדים לתת לך את הארץ הזאת לרשתה. ויאמר אדוני אלוהים במה עדה כי עיר השינה. ויאמר אליו, ככלי עגלה משולשת ועז משולשת ועיל משולש ותור וגוזל. ויקחלו את כל אלה ויוותר אותם בתווך ויתן איש ביתרו לקראת רעהו. ואת הציפור לא בתר, וירד העית על הפגרים, וישב אותם אברהם. ויהי השמש לבוא, ותרדמה נפלה על אברהם, והנה מה חשיכה גדולה נופלת עליו. ויאמר לאברהם, ידוע תדע, כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה. וגם את הגוי אשר יעבודו דן אנוכי,
ואחריכם יצאו ברכוש גדול, ואתה תבוא אל אבותיך בשלום, תקבר בשיבה טובה. ודור רביעי ישובו הנה, כי לא שלם עוון האמורי עד הנה. והיא השמש באה ועלתה היה, והנה תנור עשן ולפיד אש אשר עבר בין הגזרים האלה. ביום ההוא קראת אדוני את אברהם ברית לאמור, לזרעך נתתי את הארץ הזאת, מנהר מצרים עד הנהר הגדול נהר פרת, את הקיני ואת הכניזי ואת הקדמוני, ואת החיטי ואת הפריזי ואת הרפאים, ואת האמורי ואת הכנעני ואת הגרגשי ואת היבוסי. עד כאן דבריי אל המקום הזה. הביקור במקום הזה לא יהיה שלם אם לא נעשה שני דברים. א', נראה פה שני הבורות מים האלה שאני לא יודע לתארך אותם. זה שאני לא יודע לתארך אותם זה לא אומר כלום, אבל אני לא יודע לתארך אותם. אבל זה היה כן לטובת מי שהיה פה בסביבה. ונלך לבקר עץ מיוחד, קטן ונחמד, שמי שלא היה פה לא, לא, גם לא ראה את העץ הזה. אז אני מבקש, זה מדובר ב-150 מטר, בואו נעשה את זה בזזות, כי אנחנו כבר צריכים לחשוב על דרך חזרה.